האדם שהכי מאוכזב ממני בחיים האלה הוא אני. אף אחד, לא הבוס, לא בני או בנות הזוג, ואפילו לא האנשים שפגעו בנו בעבר, מבקרים אותנו בנוקשות כמו שאנחנו מבקרים את עצמנו בראש. מתייחסים לעצמנו כמו מפקד קשוח או הורה נוקשה מול ילד קטן ומפוחד. אנחנו רוצים לאהוב את עצמנו. קראנו את הספרים הנכונים, ראינו סרטונים, תרגלנו מדיטציות. אבל בואו נהיה כנים. אהבה עצמית הרבה פעמים מרגישה מאולצת ומזויפת. אנחנו מנסים לחוות אהבה לנוכח פס הקול הביקורתי הזה, אבל הגוף יודע שזה לא אותנטי, שאין אהבה באותו רגע. הסיבה שאנחנו לא מרגישים אהבה היא לא כי אנחנו לא מנסים או לא משתדלים. הסיבה היא שהמוח שלנו מתוכנן קודם כל להישרדות ורק אחר כך לאהבה. בדקות הקרובות אנחנו לא הולכים רק לשמוע על זה, אלא שנעבור ריפוי עצמי ונחווה את זה בגוף. נעשה זאת ב4 שלבים, ממלחמה פנימית, דרך הבנת המנגנון, להורות חומלת ואחדות פנימית. זו הדרך להרגיע את הסערה הכימית בגוף ולהפוך את הקול הביקורתי למקור כוח אמיתי. היי, אביב מדרך אהבה ואני לא מדבר מתיאוריה. חייתי את הבלוף הזה. בסוף השירות הצבאי אחרי שאמא שלי נפטרה, עשיתי הכל כדי למלא את הבור. בלי מנוחה, בלי נשימה. האמנתי שאם רק אכבוש עוד יעד, אז סוף סוף אני ארגיש בן אדם שלם. אז התחלתי בפרויקט אהבה עצמית בשני כיוונים משלימים. הכיוון הראשון, אתגרים, ויצאתי לשביל ישראל על אופניים. ציפיתי שברגע שהגיע לנקודה הדרומית, תרד עליי הערה של אהבה עצמית. הגעתי, אבל הדבר היחיד שירד עליי היה התייבשות טוטלית. המשפט היחיד שעבר לי בראש בזמן שחיכיתי לאשתי שתבוא לחלץ אותי היה, איך הצלחת לייבש את עצמך? כיוון שני, פינוקים. הזמנתי לנו מלונות טובים, ופעם אחת ירדנו לאילת. תקשיבו, סחוניה דלמות. שוכב שם ליד הבריכה, נשרף בשמש ומשכנע את עצמי. אבי, איזה כיף לך. עכשיו אתה רגוע. ככה אתה אוהב את עצמך. איזה חום ואיזה שטויות. פס הכל בראש שלי היה, על מי אתה חושב שאתה עובד, נשמה? בקיצור, הרגשתי שאני פול גז בניוטרל. אני באמת מנסה, משתדל, אבל בהרגשה תקוע במקום. ואז נשברתי. דווקא שם, ברגע הזה של הקנייה, יכולתי לשמוע את מה שהגוף שלי ביקש כל הזמן הזה. חשבתי שהאהבה עצמית היא הרגשה, שאם אשתדל מספיק אני אחיה באופוריה מתמשכת. אבל הביולוגיה שלנו מספרת אחרת. כשאנחנו נכשלים במשהו, המוח הקדמון שלנו לא רואה טעות בעבודה או אתגר בזוגיות. הוא מזהה איום קריטי. הוא מפרש את הכישלון כסכנה, כלכלית, זוגית, תדמיתית. באותו רגע הגוף שלנו מוצף בקורטיזול. זה מנגנון הישרדותי אוטומטי של הילחם או ברח. אבל כשאנחנו מפנים את המגננון, אבל כשאנחנו מפנים את המנגנון הזה נגד עצמנו, אנחנו יוצרים קצר במערכת. אנחנו הופכים להיות גם התוקף וגם המותקף. תחשבו על זה רגע. במלחמה נגד עצמנו, גם אם אנחנו מנצחים, אנחנו מפסידים. אבל יש דרך לעקוף את המנגנון הזה ולעבור ריפוי עצמי, לא באמצעות הראש, ישירות דרך הגוף. והיא דורשת מאיתנו לעשות בחירה אחת ייחודית, שונה לגמרי מהאינסטינקט. מערכת ההרגעה והביטחון בגוף שיכולה לאזן את הקורטיזול מופעלת על ידי אוקסיטוצין, הורמון האהבה, ההורמון הכי טובעבי שיש. כדי להפעיל אותה אנחנו צריכים להפסיק להיות ההורה הביקורתי ולהתחיל להיות ההורה החומל. עכשיו, אני יודע מה אתם חושבים ואני מכיר את זה מקרוב. גם אני פחדתי שאם אני אניח את השוט הביקורתי אני לא אתקדם בחיים. אבל גיליתי שביקורת עצמית נוקשה ומתמשכת מזהמת. בטווח הקצר היא מניעה את המערכת, אבל בטווח הארוך היא מרעילה וחונקת. חמלה היא אנרגיה נקייה. אור שמאפשר לנו לקום מנפילות עם כוחות, בלי חבלות. חמלה היא לא ויתור, היא הבסיס לריפוי. אז איך משנים גישה? לא מנסים לתקן את הילד, אלא מרפאים את החוויה שלו. המלצה ממני, את הסרטון הזה רואים פעמיים. בפעם הראשונה תישארו איתי בעיניים פקוחות, תלמדו את התנועה. בפעם השנייה תעצמו עיניים ותצללו פנימה. בואו נתחיל. קבצו יד ימין חזק לאגרוף ותרפו. מרגישים את ההבדל? בזמן לחץ האינסטינקט הוא להדחיק את הרגש כדי להתמודד עם הסכנה. אבל רגש שמשתיקים בדיוק כמו ילד שלא מקשיבים לו, רק יצעק חזק יותר או ישתתק ויוותר. אז עכשיו אנחנו לא משתיקים, אנחנו מקשיבים. בואו נעשה את אותה פעולת הרפאיה בלב. שבו בנוח, הרפו את השרירים וקחו שאיפה עמוקה. נשימה היא ישר לנשמה. תיזכרו במשהו שאתם מנסים לשנות ולא מצליחים. דחיינות, כעס, חרדה.
אם עולה רגע מאחד הימים האחרונים שבו ירדתם על עצמכם, טעות קטנה, מילה לא במקום, תעשו לרגע הזה מקום, ותרגישו את המתח או הלחץ בגוף. הניחו שתי ידיים על הלב וקחו נשימה איטית ועמוקה. דמיינו שהרגש הזה שאתם לא מצליחים לשנות הוא ילד, ואתם נכנסים בעדינות למרחב שלו, מתיישבים מולו ומתבוננים בו. תשאלו אותו בלב, ממה אתה מנסה להגן עליי? מה אתה מפחד שיקרה? ופשוט תקשיבו לו. אולי הוא יגיד, אני שומר שלא תיפגע פעם נוספת. ואולי יאמר, אני מפחד שאף אחד לא יאהב אותי. תנו לתשובות להגיע. ולסיום, תגידו לילד הזה משפט אחד, תודה שאתה שומר עליי. מעכשיו נעשה את זה יחד. ואם זה מרגיש נכון, חבקו באהבה. קחו נשימה עמוקה ופיקחו עיניים. ברוכים השבים, אל עצמכם. ככה זה מרגיש כשהלב נפתח מחדש. אז מה קרה כאן? ברגע שהפסקנו לראות בילד הזה משקולת והבנו שהוא דואג לנו, המתח או הלחץ בגוף ירדו, ובמקומם יכולנו להרגיש רוגע ושלווה פנימית. במקום לחפש את האי הרגעי שיבוא להציל אותנו, אנחנו יוצרים דמות סמכות אוהבת ויציבה, כזאת שהילד הפנימי יכול לבטוח בה. אהבה עצמית היא לא יעד שבו הכל ורוד. אהבה עצמית היא אחדות פנימית. היא הפרקטיקה היומיומית של להיות ההורה החומל בחיים של עצמנו. אז בפעם הבאה שאתם מבקרים את עצמכם, ואז מרגישים שבא לכם לברוח או לצרוח, תעצרו. תניחו יד על הלב ותגידו לילד הזה, אני רואה אותך. זה כל מה ששניכם צריכים באותו רגע. השינוי שעשינו מביקורת פנימית לאהבה עצמית הוא התחלה של מערכת יחסים בריאה. היא משפיעה על האופן שבו אנחנו חווים ומגיבים לביקורת גם מהסביבה. אם משהו נרגע בגוף, או שעברתם ריפוי ספונטני, אפילו קטן, כתבו לי בתגובות כדי להעצים את החוויה, ותירשמו לערוץ כדי להמשיך במסע. אבל כדי באמת לשנות את החיווט ולהטמיע את הגישה הזאת בגוף, את זה עושים יחד, פנים אל פנים. בסדנת המאסטרים אנחנו נפתחים לאהבה בעוצמות אחרות לגמרי. כל הפרטים בתיאור הסרטון. תודה שהייתם כאן, תהנו מהדרך ולא לשכוח לנשום.